סינאל היא מהחברות המובילות בעולם המספקות פתרון מקיף הכולל חומרה ותוכנה לניהול כלל פעילות העובד, המבקר ומערכי האבטחה בארגון. הניסיון הרב אשר צברה החברה ב-24 שנות פעילותה, יחד עם השאיפה להוביל את השוק באמצעות חידושים טכנולוגיים פורצי דרך, הביאו את סינאל להיות מובילה טכנולוגית עולמית בתחומה. חברת סינאל הוקמה ב-1990, תוך מיזוג של שתי חברות הזנק אשר פעלו בתחום, ומיום המיזוג החברה מנוהלת על ידי מר גבי בוגנים. כשאני מגיע למשרדים, אני מרגיש שיש אווירה של יצירה, של עשייה, יש אווירה של אחריי. מה שמביא אותנו להצלחה זה המקצועיות, הניסיון המצטבר שיש לנו בחברה, והאווירה המשפחתית ששוררת בין העובדים בתוך החברה, ובין העובדים לבין המנהלים. בלי יותר מדי פורמליות, בלי יותר מדי היררכיה, זה כמו בן משפחה. אתה פונה אליו כדי לקבל עזרה, ואותו בן משפחה תמיד יגיש לך את היד. זה בהחלט נותן לנו את היכולות להתמודד גם בתקופה של קשיים, ובהחלט מסייע לנו לעמוד ביעדים של החברה. בשנת 2000 הונפקה חברת סינאל בבורסה לניירות ערך בתל אביב, והנהלת החברה סימנה יעד חדש. לתת ללקוחותיה פתרונות מרכזיים מתקדמים, מבוססי תוכנה, לניהול פעילות העובד, המבקר ומערכי האבטחה בארגון. כיום לסינאל פעילות בינלאומית גדולה, הכוללת 4 חברות בת ברחבי העולם, ארצות הברית, אנגליה, צרפת ושוודיה, וכן מפיצים בכ-34 מדינות ברחבי העולם. למעלה מ-10,000 לקוחות בישראל, אשר נמנים עם החברות, משרדי הממשלה והארגונים הגדולים במשק. מעל ל-240,000 מסופי דיווח הפעילים יום-יום ברחבי העולם, וכמו כן, מעל ל-40,000 פרויקטים פעילים ברחבי העולם. כמיליון עובדים בישראל מדווחים מדי יום את תחילת עבודתם באמצעות המערכות של סינאל, וכרבע מיליון עובדים מקבלים את שכרם באמצעות מערכות השכר של סינאל. העובדים שלנו מתעסקים בנושא שהוא מאוד רגיש לארגונים שאנחנו נותנים להם שירות, שזה השכר של העובדים שלהם. ולכן אמפתיה זה, ושירותיות זה שתי דברים שהם הכרחיים מבחינת העובד שנותן את השירות הזה ללקוח. המטרה שעומדת בפני סינאל כל בוקר כשאנחנו מגיעים לכאן, היא בעצם לתת לארגון של הלקוח את היכולת להיות הכי אפקטיבי והכי חסכוני. ראוי לציון, תחילת חודש, בימים הראשונים של החודש, בשעות המאוחרות של הלילה, יש אנשים בסינאל שמוכנים ומזומנים לפתרון בעיות. לאחר שנים של השקעות רבות אשר ביצעה סינאל בפיתוח מוצרים, סינאל גאה היום להציג את ההרמוני, מערכת אינטגרטיבית לניהול פעילויות העובד, המבקרים ומערכי אבטחה בארגון, בכל זמן ומכל מקום, מהמחשב במשרד או בבית, ממכשירי הסמארטפון או הטאבלט. החל משלב קליטת העובד, הגדרת תנאי העסקתו, דיווחי נוכחות, הפקת תלוש שכר ועד פרישתו. הכל קורה בסביבה טכנולוגית מתקדמת, הכוללת גם את ניהול מערכי האבטחה והמבקרים בארגון, והכל בתוכנה אחת, נוחה וקלה לתפעול ושליטה בזמן אמיתי. כל זאת מעניק ללקוחותינו פתרון מקיף של 365 ימים בשנה. שירות ופתרונות אשר עוטפים את הלקוח מעטפת של 360 מעלות לכל צורך, שאלה או בקשה. ההרמוני חוסך זמן לעובדים, למנהלים, ומייעל את הארגון, ובעצם הופך את הארגון ליותר רווחי, יותר חסכוני. השילוב של הרמוני שעות עם הרמוני שכר מאפשר לתת לנו פתרון הן ל-12 חשבות השכר והן ל-200 מנהלי החנויות שמעסיקים את אותם 7,000 עובדים. היתרון הבולט של ההרמוני זה נושא המודולים. המערכת היא מערכת מודולרית, ולמרות שהיא מטפלת במגוון צרכים של הארגון, עדיין מדובר במודולים שהלקוח יכול לרכוש ולהתפתח עם הזמן. הוא מתחיל בנקודה מסוימת, ובהתאם להתפתחות הארגון, בהתאם להתפתחות העסק, הוא יכול להוסיף ולגדול עם המערכת. תוכנת ההרמוני של סינאל בהחלט עברה מספר, נקרא לזה גלגולים או פיתוחים, והיום אפשר לראות את התוכנה, אני חושב, שהיא המתקדמת, ועובדה היא שהיא נותנת לנו באמת את כל הפתרונות, ונושא השכר בקבוצה, בגלל הרגולציה, עבר שינויים באמת שקשה מאוד למצוא להם פתרונות, וההרמוני נותן את הפתרונות האלה. הפיתוח של המוצר זה החמצן שלו.
ככל שאתה ממשיך לפתח את המוצר, המוצר חי. סינל תמשיך להשקיע במחקר ופיתוח בעולם הביג דאטה, בכדי לתת ללקוחות שלה את חזית הטכנולוגיה, ולהנגיש את הפתרונות שלה בכל זמן, בכל מקום, בצורה הכי קלה והכי ידידותית למשתמש. סינל מבינה את לב העסקים שלנו, והפכה להיות כמחלקה אצלנו. זאת הרמה הכי גבוהה, או הרמה שאני מצפה מכל ספק שנותן לי שירותים. בכל דרישה שהייתה לנו, בדרישות הכי מורכבות, אנחנו קיבלנו מענה מקצועני. לי כלקוח ברור שאת כל החבילה, חומרה, תוכנה, תמיכה ושירות, אנו מקבלים ממקום אחד. זה נוח, משרה אווירת ביטחון, וכמובן חיסכון כלכלי. אנחנו נמשיך לעבוד איתם כל זמן שהם ירצו אותנו. אין יום שהוא משעמם, תמיד יש צורך באתגר נוסף, ובשביל זה אנחנו נמצאים כאן, בשביל לענות לאתגרים, לפתח אותם, להתאים את המוצרים, ולעשות שיהיו לנו לקוחות מרוצים. אלפי הלקוחות בישראל ובעולם, ומיליוני עובדים שמשתמשים מדי יום באמצעות הטכנולוגיה של סינל, הם ההוכחה שהצלחנו לפתח ולייצר פתרון אמין, ידידותי ונוח לניהול פעילות העובד בארגון. שליטה בזמן זה סינל.